קורסים שהם עושים, חוץ מפעילות שכושר בשר מציב לכם, נעשו פה גם 158 ביטויים, ניתן סיוע ל-158 עסקים, שזה אומר שזה לא רק יזרים שבתחילת דרכם או כאלה, מתוכם יש לנו 21 עסקים בינוניים. עסק בינוני זה עסק שמעסיק מעל 10 עובדים, אני אומר לכם שיש פה עסקים שמעסיקים גם 60 עובדים ו-70 עובדים שקיבלו סיוע דרכנו. עסקים קטנים נתנו סיוע ל-24, עסק קטן זה שמעסיק מעל 5 עובדים. זאת אומרת, המספרים הם מדהימים, כמות העסקים שצריכים את כלי הסיוע. אני יכול רק להבטיח לכם, כל עוד אני בתפקיד וכל עוד אנחנו מאחורה, אתן את כל הסיוע, כל מה שצריך, אני צריך יום יום לשבת בירושלים אצלה, אני נוסע בירושלים, כדי לסייע לצוות פה בסכנין, להוביל את המעלה. אז תודה לכם.